שלום לכם חיילים יקרים, אנחנו עומדים לפני פרשת פנחס. עומד משה, כשארבעים שנה הוא המנהיג של העם הזה. ארבעים שנה עומד ערב הכניסה איתם לארץ, והוא מבין שהוא לא ייכנס. והוא אומר, רק דבר אחד אני מבקש, אני אכן לא נכנס. אבל אני מבקש שהבא בתור יהיה איש אשר רוח בו, איש אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם. אני מבקש שיהיה מנהיג שיוכל להתנהל כנגד רוחו של כל אחד ואחד מהם, שלא יפחד ויוביל בראש, שיהיו לו מספיק זכויות בכדי להוביל בראש. אומר לו הקדוש ברוך הוא, ככה יהיה, אני בוחר את יהושע. והוא יהיה עם כל, המד... עם כל התכונות האלה איש על העדה. ובמקרה שאנחנו מתקרבים כבר אל הכניסה לארץ, באות בנות צלופחד, חמש בנות מאוד מיוחדות, שאומרות, אבא שלנו נפטר בדרך, ועכשיו מחלקים את הארץ למשפחות-משפחות. אנחנו תובעות את חלקנו. לא נדל"ן, לא למסחר. אנחנו אוהבות את הארץ הזאת. אנחנו רוצות שיהיה לנו חלק בארץ, שנוכל לשבת כאן, שנוכל לבנות את המשפחות שלנו כאן. אהבת הארץ שלהם כל כך מיוחדת, שאומר הקדוש ברוך הוא למשה, כן בנות צלופחת דוברות, גם בכנות וגם בישרות. וגם ראוי, ראוי מאוד לשמוע להן, כי כשמדברים על אהבת הארץ, כולנו מיושרים קו. שבת שלום והרבה ברכה.